ואחרי זה הייתה רעידת האדמה. אחרי רעידת האדמה, אז הם החליטו לעלות לירושלים, והם בנו את בית המלון. זה היה, כמו שהוא אומר, בבית מלון של 5 כוכבים, מלון מפואר. הוא היה סבא של סבתא של אמא שלי, קמיניץ. סבא שלי. היו לו, כן, על ידו החמישי שלו. יותר קרוב לזה, כן. כן. היו לו 14 ילדים. זה מוכר לנו. מה? זה מוכר. לא היחידי. נכון. ואחת הבנות שלו קראו לה שמחה, וכנראה היא שיחקה כאן באיזה מקום, ועבר איזה יהודי עשיר מקלקוטה כשהייתה בת 13, אז הוא רצה... אייל גולן. כן, אבל לא בירושלים, לא נתנו להם להתחתן בגיל הזה. כי הוא היה בן 15, היא הייתה בת 16, לה קראו שמחה, כן, לה קראו שמחה, ולא קראו ששון. בכל אופן הרכיבו אותם על חמור, ונסעו לקבר שמעון הצדיק, ושם ערכו את החתונה. אבל בדרך שמחה נפלה מהחמור. אז אמרו, היה יופי, כל ששון וכל שמחה. בכל אופן, בית המלון הזה הוא באמת היה מלון מפואר, וכמו שהוא אמר, מלכים ורוזנים היו כאן, וכשהרצל ביקר כאן, אז לא היה מקום, היה יום שישי בערב, זה היה מלון כשר למהדרין, אז אמרו לו שהוא לא יכול להיות כאן, אבל אמרו שהוא חולה. אז אמרו, אין דבר, הוציאו מזרון, הציעו את המזרון במסדרון, ולקראת מוצאי שבת העבירו אותו לבית שטרן, איפה שהוא היה שם. גם אני חושבת, זה מקום לראות אותו יפה, את בית שטרן. נספיק. שמחה בכל אופן נסעה לקלקוטה, ומפעם לפעם מישהו מהמשפחה היה נוסע להיות איתה, בכל אופן הייתה ילדה בת 13-14. אחד האחים שנסע, חלה שם בטיפוס והוא נפטר. אני מצאתי את הקבר שלו בקלקוטה כשהוא נפטר, רשימה שאנחנו יודעים שהוא נפטר ב-1860. בכל אופן, המשפחה הזו התקדמה יפה, הבן שלה קיבל את התואר לורד וסר, וקשר מהמשפחה הזו אין. אבל לפני כמה שנים, אז בני המשפחה ביקשו לקרוא שם על הרחוב של בעל בית המלון שפתח את המלונאות הראשון בארץ, וקראו רחוב על שמו בארנונה בירושלים. זה רחוב מאוד יפה, והיה שם כנס משפחתי, היו שם 9 דורות ממנו, כמה מאות אנשים, וזו הייתה חוויה לא רגילה. הוא כתב גם ספר שקוראים לו קורות העתי, ואם אתם תחפשו באינטרנט את מנחם מנדל מקמיניץ, את הספר קורות העתים, אתם תלמדו את ההיסטוריה והגיאוגרפיה של ארץ ישראל באותם השנים, של שנת 1830. הוא נפטר ב-1870. הוא היה איש מבוגר, בן 70, אבל הוא חי עד אז. את הספר אני הראתי לך, וישנו גם רחוב בירושלים, קורות העתים, על שם הספר שלו שהוא כתב. הוא היה אדם משכיל מאוד, הוא כתב את הספר ב3 שפות, כתב אותה בעברית נהדרת, יש לי את הספר, כתב אותה גם ביידיש וגם בארמית. ואת הספרים אפשר למצוא בספרייה הלאומית או במקומות אחרים. הילדים שלו גם כן פיתחו מלונות. אז היה ביפו, בית מלון קמיניץ, היה עוד מלונות בכל מיני מקומות, ובזמן שאחרי הכנס המשפחתי, אנחנו כתבנו ספר על כל צאצאי המשפחה, רק חלק, זה כמה מאות דפים. זה ספר כזה עבה שפשוט לסחוב אותו הנה זה היה קשה, אבל היה יפה לראות כמה הצאצאים שלו, כמה מהם עדיין חיים בארץ, והקשר בין, אני עבדתי עם מישהי, וישמע מה ששמע, ואני אשמע שמי,
וכשהיה הטקס פגשתי אותה שם. אז שאלת, מה את עושה כאן? אז היא אומרת לי, אני נשל קמיניץ. אומרת, רואה, אנחנו קרובות משפחה. עבדנו יחד כמה שנים ואפילו לא ידענו שאנחנו בני אותו שבט. במרכז ברנדס היה תלמיד של משפחה קמיניץ, אבל אני לא יודעת אם הוא שייך לי. אני חושבת שזה, כן, זה, עד כמה שידוע לי, אין, לא באו, השם קמיניץ הוא מהמקעיר קמיניץ, והם היו תלמידי הגאון מווילנה שביקש מהם לעלות לארץ. והם עלו לארץ, וישנם הרבה משפחות שעלו. היה משפחת ריבלין, סולומון, פורוש, קמיניץ, ועוד כמה משפחות שעלו כתלמידי הגאון מווילנה שהתיישבו בכל מיני מקומות בארץ. יפה מאוד. תודה רבה. תודה רבה. בינואר יש לי סיור נוסף, אם תוכלי לבוא איתי. יש אגב, ראיתי גם כל מיני מכתבים מעניינים שאת אמרת שהם רשת ממש של מלונות, ורואים המלון בחברון של קמיניץ מדבר עם המלון בירושלים, והוא מבקש סמובר שצריך לחזור מתיקון, ועם מישהו מיפו, ממש סיפור שלם. אומרים שהבת שלו התחתנה, אז הוא נתן לה כרכרה עם עגלה, וכמה משרתים שייסו איתה ולטור את הארץ, הוא כותב. נהדר. אתם מוזמנים להציץ בחדר הפנימי ולראות את השלט. למי זה שייך היום? יואב, למי שייך כל המקום?